מהו ט"ו בשבט בעבודת היהודי? זו שאלה גדולה מדי. ט"ו בשבט זה... צריך כמה שיעורים כדי להבין את ט"ו בשבט. באופן עקרוני, אם אני רוצה לסכם את ט"ו בשבט, הוא חג שמראה את יציאת הפירות של האדם, של היהודי. אומר בעל הסולם, בהקדמה לספר הזוהר, בהקדמת ספר הזוהר, שיש הבדל בין צדיק ללא צדיק, בין צדיק לרשע, שצדיק הוא עץ עושה פרי, ורשע הוא בבחינת אל החרס תרס ולא עביד פרי ולא עושה פרי. מהו פרי? פרי זה כלי שיכול לקבל את ההטבה האלוקית, והכלי הזה בנוי על בסיס של אמונה. כאשר רוב הגשמים כבר ירדו, דהיינו הגשם זה צד המעשה, צד החומר, וכאשר רוב הגשמים ירדו, אז צריך לראות מה התוצאה, דהיינו מה הכלל שנבע מהפרטים. הגשמים זה הפרטים של האדם. אדם למשל קרא ספר, קרא הרבה פרטים, קרא הרבה מילים, למד הרבה חומר. עכשיו צריכים לראות אם החומר הזה היה חומר שנפל על בסיס של נקודת אמת, או על בסיס של רצון עצמי וגאוותני. אם הוא בא על בסיס של רצון עצמי, לא יתבע מזה כלל. הכלל הוא זה שמקבל את ההערה. יש כלל שכלי ויש כלל לבבי. אנחנו מחפשים כלל שהוא כלל לבבי, דהיינו שהלב שלנו יהיה כזה שהוא יכול להכיל יותר אהבת השם, יותר אהבת ישראל, יותר אהבת התורה. שזה שלושה דברים שצריכים לשלב נקודת אמונה שלמה. אהבת השם, זה נקרא קודש ברוך הוא, אהבת התורה אורייתא, אהבת עם ישראל וישראל חדו. ואדם צריך להגיע לזאת האמונה, וכזה פרי, כזה הרגש צריך להיות לו מהחיים. אם אדם לא מגיע לפירות הללו, והוא מרגיש שהוא בכל זאת עשה יגיעה, ואסף הרבה פרטים, והפרטים האלה לא התקבצו לכלל אחד, לא נהיה לו רצף בין הנקודות, והוא חי רק בנקודות נקודות, רק בפרטים פרטים, משמע שלא נעשה מזה פרי. ט"ו בשבט בא להגיד, אפשר לעשות פרי. יש פירות בעולם, הקדוש ברוך הוא בנה את העולם כך, שכאשר אתה יושב בקרקע, בקרקע שהיא הרצון שלך, אתה יכול להצמיח פירות. אם תפעל בצורה אמיתית, ותיקח את הגשמים, והם יבואו על בסיס של אילן, אילן אמיתי, לא אילן, לא עץ הדעת טוב ורע, אלא עץ החיים, ואילן זה גימטריה אמן, אז המאכל שהוא גימטריה אמן, תוכל לבוא על בסיס אמיתי ותוכל להוציא פירות אמיתיים. אז כאשר אנחנו יושבים ואוכלים פירות, אנחנו מאמינים ומפנימים בנפשנו שהפרי יכול לנבוע. יש פירות בעולם. ככה הקדוש ברוך הוא סידר את העולם שיש פירות. אנחנו מאמינים שההגיעה שלנו צריכה להניב פרי, והיא לא צריכה להישאר גלמודה. עוד יש לראות שפרי זה מלשון פריה ורבייה, שזה כנגד אפרים וכנגד פורים, שזה המצב שבו צריך להיות כלי לקבלת תורה חוכמה. והיות ופריה, אותו פרי, צריך לבוא גם מצד השותפות של האדם, אז אנחנו רואים בעצם אכילת הפירות לא כפירות שבאים סתם מלמעלה, אלא כמקום שלנו להיות שותפים לכל הבריאה, ולא לחכות שהדברים יעשו מלמעלה. ולכן הפירות עצמם צריכים להיות כאלה שאנחנו רואים בהם גם שותפות ויגיעה שלנו כנבראים, ולא מחכים לקבל מבחינה פסיבית, כי כך לא בונים אהבה. הפריאה יכולה להיות רק על ידי אור שנקרא אור חוכמה, ולכן צריך לראות שאור החוכמה הזה הוא זה שאנחנו מבקשים להשיג, ואור חוכמה זה אור של אהבה. לכן זה צריך להיות הפרי צריך להיות מבוסס על אור של אהבה. בפירות אנחנו רואים גם כל מיני פירות. יש פירות שהם פירות
עם קליפה קשה. יש פרי שאוכלים את פנימיותו ולא את חיצוניותו, יש פרי שאוכלים את חיצוניותו ולא את פנימיותו, יש פרי שאין לו קליפה בכלל ואוכלים אותו, פנימיותו וחיצוניותו, וזה כנגד העולמות. ולכן צריך לראות כל אחד איזה פרי הוא עושה. הפרי לא חייב להיות שלם, כי אנחנו נמצאים במצב של תהליך, וכל אחד צריך לראות שכל הפירות האלה הם פירות קיימים. מעבר לכך, ברגע שקיבלנו את הפרי, צריכים לדעת שיש עבודות שצריך לעשות על האילן, איזה סוגי יגיעות צריך לעשות כדי להגיע לאותו פרי, כדי להכשיר את העץ שהוא האדם, כי האדם עץ השדה. איך צריך להכשיר את האדם עם איזה סוג של עבודות כדי לבוא לידי פירות אלו. והרבש מביא לנו מאמר נפלא על מכתב נפלא על ט"ו בשבט, על כל עבודות האילן שאדם צריך לעשות, ומראה איך עבודות האילן קשורות ישירות לנפש האדם, וכפי העבודה שנעשית על האילן כך האדם צריך לעשות על עצמו, וכל זה כדי להשיג את אותם פירות שדיברנו עליהם, כפי שדיברנו עליהם קודם. אז לא מספיק שהם עושים את ההגיעה, גם צריך לכוון לפירות הללו שהם עניין של אהבה הנובעים מעץ החיים, שבהם יש כל מיני סוגי קליפות, ועיקרם הוא להגיע לאהבת השם. וזה ט"ו בשבט.